אם אנחנו פוגשים מישהו ברחוב ושואלים אותו, מה אתה מעדיף? להיות עשיר או שמח? מה הוא היה עונה לנו? שניהם, ברור. אנחנו הולכים ללימודים, ללמוד איך להיות עשירים, ומתי אנחנו נלמד איך להיות גם שמחים עם העושר שיש לנו? נראה לי שזה אפשר ללמוד בפרשה שלנו. בפרשה גם יעקב ועשיו, שניהם עשירים גדולים, אבל מתייחסים לעושר שלהם באופן שונה. יעקב שולח מנחה לעשיו, לרצות אותו. עשיו אומר לו, תשמע אחי, יש לי רב, יש לי הרבה, תשמור את המתנה אצלך. יעקב עונה לו, לא, תשמור את זה אצלך, יש לי קול. יעקב אומר, יש לי קול, עשיו אומר, יש לי רב. מה ההבדל בין שניהם? רב וקול. עשיו מתייחס לכסף שלו מלשון ריבוי. יש לי הרבה. אפילו יותר מאשר מה שאני צריך. יש לי הרבה ביחס לאנשים אחרים. כשאנחנו מסתכלים על העושר שלנו ביחס לאנשים אחרים, זה יכול להיות מסוכן. כי אם לי יש $5 מיליון, זה הרבה כסף. אבל זה רק ביחס לאנשים שאצלי בשכונה. אם אני אעבור לגור בבברלי הילס, זה כלום. אז כשהעושר הוא רק יחסי, אז אני אף פעם לא אהיה שמח איתו. כי מה יש לשני? זה מה שישפיע על איך שאני מסתכל על העושר שיש לי. יעקב לעומת זאת מסתכל על זה מלשון, יש לי קול. יש לי בדיוק את מה שאני צריך. יש לי את כל מה שאני... אולי יש לי הרבה, אבל כי אני צריך את זה. לכן יעקב חוזר לפחים הקטנים, לאסוף אותם. כי כל מה שיש לו בעצם חשוב בעיניו. חשוב שיהיה לנו כסף, עושר, אבל חשוב עוד יותר, לדעת איך לשמוח איתו. לדעת איך להתייחס אליו. כשאנחנו מתייחסים אליו כמו יעקב, שכל מה שיש לנו זה שאנחנו צריכים את זה, אז באמת נוכל גם כן ליהנות מזה, ובאמת להיות גם עשירים וגם שמחים. שבת שלום.